ליבי ביר, שלום. היי, מה קורה? בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, קצת כועסת על המצב, אבל... נגיד שהיית אמורה להתחתן כבר בחודש מאי, והחתונה נדחתה פעמיים, בגלל שאבא שלך, כמו שאמרנו, אלי ביר, היה מורדם ומונשם, הוא יצא מזה, ועכשיו מה אתם מתכננים? כרגע אנחנו תכננו לחכות להנחיות החדשות, לפתיחת האולמות, אבל זה לא נראה באופק בזמן הקרוב. אנחנו אמורים להתחתן עוד שבוע וחצי, שבועיים. רגע, אז את יודעת מה, ליבי, אנחנו רואים, זהו, בואי נדבר באמת על הרעיון, כי אנחנו רואים עכשיו את ההזמנה לחתונה, סליחה, להפגנה, להפגנה של ליבי ומאיר, תסבירי לנו. נכון. הרעיון הגיע מאמא שלי, היא אמרה בעצם, הרעיון הוא, כמו שיש הפגנות בחוץ של 10,000 איש והכל באישור משטרתי, הכל, כאילו כמו שאת רואה בחוץ, את יכולה להסתובב בחוץ, את רואה אנשים באמת בהפגנות מטורפות, יש שם, אני אגיד לך מה, הרעיון הגיע מאמא שלי, שהיא רואה באמת בחוץ מלא הפגנות, והיא אמרה, למה לא נעשה את החתונה בהפגנה? אם אין לנו אישור לעשות את החתונה שלנו כמו שאנחנו רוצים, המשפחה שלנו, הגרעינית, היא אפילו לא 38 אנשים, וכרגע האישור הוא רק ל-19 איש. איך אנחנו יכולים לקיים חתונה כזאת? מה אתם הולכים לעשות? להגיש למשטרה בקשה להפגנה? אישור להפגנה? במידה ולא יפתחו לנו את האולמות, כן, זה מה שנעשה, אנחנו נתחתן בהפגנה המונית. תראי, אבל את יודעת, ליבי, בואי נדבר על זה קצת. אבא שלך הרי היה חולה קשה בקורונה, כמו שאמרנו, עקבנו. אתם מכירים את המחלה. אז מה שיש הפגנות, את רוצה לסכן חלילה אורחים שלך שיבואו לחתונה? אני אגיד לך מה, מאוד מאוד... אני אגיד לך מה, מאוד מאוד כואב לי המצב בחוץ, שאני באמת, בגלל שחוויתי את המצב הזה, אני רואה את האנשים בחוץ שלא שומרים על ההנחיות, שלא שומרים על מסכות. כאילו, החתונה שלנו, באמת רצינו לעשות את זה רק המשפחה הגרעינית, שזה לפחות 50 איש, עם, תוך כדי שמירה על ההנחיות, שזה שמירה על 2 מטר, שמירה על מסכות. כאילו, אנחנו לא רצינו לעשות משהו שהוא יותר מדי. אני רואה בחוץ שיש מלא הפגנות, שיש מלא זה. אנשים טוענים שזה לא מדבק. כאילו... אבל אנחנו לא יכולים לדעת, ליבי. אנחנו לא יכולים לדעת. ואת יודעת, החתונה שלך, סבבה, זאת חתונה שלך. יש הרבה מאוד חתונות שנאלצים לקיים בפורמט שונה בגלל הסיטואציה. את לא חוששת שזה יעלה את מקרי הקורונה בישראל? אני חוששת שברגע שאני מדברת על זה עכשיו, אני לא חוששת, אני מקווה שברגע שאני אדבר על זה עכשיו, ואנשים יראו את זה, אני מקווה מאוד שזה יעבור הלאה, שהדבר המטורף הזה שיש בחוץ הפגנות, שנותנים בחוץ, אתמול הייתי בגן סאקר, הסתובבתי כאילו עם האוטו, ופשוט ראיתי שם התקהלות מטורפת של אנשים שעושים ברביקיו, לא היה שם אפילו אף אחד עם מסכה. כאילו, למה זה כן ולמה לנו לא? כן, אבל את יודעת, זה לא קצת ילדות, אבל ליבי, את יודעת, אני מברכת אותך ואני רוצה שתהני ותחגגי, אבל זה לא קצת ילדותי להגיד למה הם עושים ברביקיו ואף אחד לא נותן להם כנס ואנחנו לא יכולים להתחתן בחתונה כמו שאנחנו רוצים? ההפך, אני חושבת שחתונות זה הדבר ראשון, כאילו, לפני להעסיק ילדים בחופש הגדול, ולצאת לבלות, ולצאת לאיזה, כאילו, זה דבר ראשון, יש כל כך הרבה זוגות שמחכים להתחתן, כל כך הרבה אירועים שמחכים לקרות, אנחנו לא מבקשים... אבל את יכולה, את יודעת, אף אחד לא מונע ממך להתחתן, הבעיה היא האירוע. אבל זה אף אחד לא מונע ממני להתחתן, אבל אני כן רוצה להתחתן עם המשפחה שלי, מינימום עם המשפחה שלי. כאילו, המשפחה של מאיר, הבן זוג שלי, הם רק 30 ו... הם לפחות 30 איש, ואנחנו 9 אנשים במשפחה. לא דיברתי עדיין על סבתות שלי, על סבתות שלו, על הרב שמקדש אותנו, על העדים, על מי שאמור להכניס אותנו לחופה. לא דיברתי על כל האנשים האלה אפילו. אוקיי. איך אנחנו אמורים לעשות את הדבר הזה במצב הזה? טוב, אני לא יודעת, ליבי, לא יודעת, אבל יש הרבה מאוד זוגות שנמצאים במצב הזה. בכל מקרה, אנחנו מאחלים לכם חיים מאושרים ביחד. לך ולמאיר. תודה רבה.